תחרות על המקום השני צמודה מאוד. כן ולא, והטוטו ווינר. הטוטו ווינר כנראה מאלה שסיימו במקום השני. דרך הנערים, הנוער תל אביב. סליחה, אנחנו במעורב חופשי רבע גמר נוסף. JSCB, הקבוצה במסלול הקרוב אלינו, כשהחברים של רן אדלר במסלול הדרומי. החברים של רן אדלר הם התארגנות של בוגרי צופי ים ב-35-40 שחיים ונושמים ירקון במשך 25 השנים האחרונות, באים לנצח, ליהנות ולשמור על המסורת של צופי ים תל אביב. JSCB, הקבוצה שנמצאת במסלול הקרוב אלינו, וענפי ספורט נוספים. והקבוצה שמובילה הם החברים של רן אדלר. גם כן בהפרש גדול, העורכי דין צריכים להביא הרבה סניגוריה על עצמם למה הם במקום השני. שימו לב לכובעים של החברים של רן אדלר. כובעים בגושה אפשר לקנות בחוץ. והם משלמים ראשונים ברבע הגמר, וכמובן ראשי הקבוצות נא לגשת ללוח, שם תוכלו להתעדכן במדויק על התוצאות שלכם.